גיא, אתה זוכר ללכת ללמוד לפרשה? אני עושה שיעורי בית. אבא, אפשר עזרה? אבא לא בבית. אמא, אפשר עזרה? אמא, אני לבד בבית מדבר לעצמי. אני לא עושה שיעורי בית. עברתי למחשב, אני רואה במסך, ממש קצת. אם תשאלו את אמא, 24/7, אני באקסבוקס. עברתי לטלוויזיה, הפסקת חשמל, מעלה את המתג. טל רוצה בטלוויזיה, חי בסרט. אני נותן לו את הטלוויזיה. גיא, אתה זוכר ללמוד את הפרשה? מחפש חברים. אין לי כוח, אני לא הולך לחברים. מצאתי חבר. ניר, אתה יכול להקפיץ אותי? ניר לא יכול להקפיץ אותי. אין לי מה לעשות. אני הולך לחבר. אני משחק עם החבר. אני מדגים עליו סטלת מקוברה קאי. טעות שלי, הוא מדגים עליי. אני הולך מהחבר. גיא, למדת היום לפרשה? חותך בצל. שוטף עגבנייה. חותך עגבנייה. הופך לקערה. מקלף יזר. איי, חותך לעצמי את האצבע. אני שם לי פלסטר. שואל את אמא כמה שמן לשים. אמא! אמא לא עונה, צועק יותר חזק. אמא, כמה שמן לשים? אמא שמה שמן במקומי. אני אוכל מהסלט. וקינוח, ועוד קינוח, ועוד קצת קינוח, ועוד אחד. אני לא אוכל. אין לי כוח לשטוף כלים. זורק את הזבל. אני שוטף את הבית. אני מסדר את החדר. גיא, בוא לפנות מדיח. אני מתעלם. אחד. אמא סופרת עד שלוש. אני מפנה מדיח. אני בתורנות על הון. אני רואה את היחידת החילוץ. אני משחק בטלפון. איפה רון? מצאתי את רון. אני לא רוצה ללכת. אני רב עם רון. גיא, אתה זוכר ללמוד לפרשה? אני מתאמן. אני מתחמם. אני עושה תרגילים. אני משחק. אני רץ. אני מתנשף. אני מחמם את הספסל. גיא, למדת היום לפרשה? אני יוצר, אני מכין, אני מצייר. כולם אומרים לי שאני יצירתי. יוזם. אחראי. וואו, אמא מסדרת אחרי את הבלגן. בחור מושל בכל ארץ מצרים. אני לומד לפרשה. רדה אליי אל תעמוד. אני יודע כבר את שני ושלישי. ושבתה ו... שכחתי את שלישי. כל הכולים יודעים רק את שני. בעצם אני לא יודעת הפרשה. אני לומד את הפרשה. בי אדוני ידבר מאוד אחד רבה מי אדוני. אני לומד את הפרשה. אני במחשב והיה שלה יהודה. אני לומד את הפרשה ועוד קצת. 24/7, מגש אליו יהודה ויומר. עברתי לטלוויזיה, הפסקת חשמל. אני לומד לפרשה, אני מרים את המתג. טל רוצה להיות בטלוויזיה, אני קורא את הפרשה. אני הולך לחברים, אין לי כוח ללכת לחבר. ניר, אתה יכול להקפיץ אותי? ניר לא יכול להקפיץ אותי. אני הולך לחבר. רוצה כדורגל? חבר שלי מציע כדורגל, אני מציע לחבר לקרוא איתי את הפרשה. החבר מדגים עליי קוברה קאי. אני הולך מהחבר. אני לומד את הפרשה. אני לומד את הפרשה. אני לומד את הפרשה. אני לומד את הפרשה. אני לומד לפרשה. אני לומד את הפרשה. אני לומד את הפרשה. גיא, בוא לפנות מדיח. אני לומד את הפרשה. אחד. אני לומד את הפרשה. שלוש. אני בתורנות על רון. אני ורון רואים ביחד יחידת החילוץ. איפה רון? מצאתי את רון. אני לומד את הפרשה. אני לומד את הפרשה. שלכם, מה הבוח? אני מתאמן לפרשה. גיא, זהו! אני עושה שיעורי בית ולומד את הפרשה.
אבא, אפשר עזרה? אבא לא בבית. אמא, אפשר עזרה? אמא, אני לבד בבית. אסדר בעצמי. עברתי למחשב, קצת לומד לפרשה, רואה במסך. ממש קצת. אם תשאלו את אמא, 24/7. אני באקסבוקס. עברתי לטלוויזיה. הפסקת חשמל. אני מעלה את המתן. טל רוצה בטלוויזיה. מתיישבים לראות ביחד. אין לי מה לעשות. אלמד את הפרשה. אני הולך לחברים. אין לי כוח. אני לא אלך לחברים. יש לי כוח. אני הולך לחבר. אני לא מדגים עליו קוברות כאן. אני ממשיך לשחק איתו כדורגל. כי חמוך היה כיף ארור, ואני גם לומד את הפרשה. שוטף את הגבניה, חותך הגבניה, שופך לקערה, מקלף גזר, לא חותך את האצבע, חותך בצל, בוכה מהבצל. אני מביט איפה אמא, אני לא שואלת אמא כמה שמן לשים. אוכל את הסלט, ולפינוח, לאמור ואביב האבור. אני שוטף כלים. אני זורק את הזבל, אני שוטף את הבית, אני מסדר את החדר. די. אני מפנה את המדיח, וגם לומד את הפרשה. אני בתורנות על רון, לרואה את היחידת החילוץ, מסתכל לכיוון הטלפון, אני מתעלם מהטלפון. די, את תשכח ללכת ליואל ללמוד את הפרשה. אני מתאמן, אני מתחמם, אני עושה תרגילים, אני משחק. אני מתנשף. ויגש אליו יהודה. אני גם לומד את הפרשה. כבר יש לי כוח. אני לומד את הפרשה על אדמת מצרים. כל הקולים יודעים את כל הפרשה. לא הייתה לפרעה. וגם אני יודע את כל הפרשה. תותח. אני יוצר, אני מכין, אני מצייר, אני מסדר. כולם אומרים עליי שאני יצירתי. אחראי. יוזם. ויחזו ויפרו וירבו מאוד.